הקמת הממשלה נראית כמו אתגר מורכב במיוחד, אבל האמת היא שזו רק ההתחלה. אם היא אכן תקום, הדבר הראשון שתתבקש לעשות זה להעביר תקציב. כשהגירעון כל כך גבוה והמחירים במשק עולים ומשבר הדיור מתהווה שוב מול עינינו, זאת תהיה משימה לא פשוטה. בשביל לסרטט את האתגרים האלה ואולי להציע כמה פתרונות, הזמנו לכאן שניים, משה בר סימן טוב, מנכ"ל משרד הבריאות לשעבר, ואייל גבאי, מנכ"ל משרד ראש הממשלה לשעבר. שיהיה לכם רק את התפקיד הקטן הזה של להבין לאן אנחנו הולכים ומה אנחנו עושים. משה, נתחיל איתך. הממשלה הזאת תתבקש להעביר תקציב. והדבר שאני הכי לא מצליח להבין, זה איך מכנסים לתקציב אחד את אביגדור ליברמן בצד אחד, ואת ניצן הורוביץ בצד השני. אתה צודק, כלומר, כולם מדברים היום על הפוליטיקה, ואולי קצת על הפלסטינים וזכויות הלהט"בים, שאלה נושאים כולם מאוד חשובים. אבל באמת ביום שאחרי את התקציב, יש פה באמת שאלות מאוד מאוד כבדות, וטווח הדעות פה הוא גדול, לכן באמת המשימה הראשונה לפני התקציב היא להחליט מה המדיניות. אז נכון שאומרים, אנחנו לא רוצים לגעת בהרבה מאוד נושאים שנויים במחלוקת, אבל יש דברים שחייבים לעשות וצריך לעשות אותם. מה גובה הגירעון, מה משטר המס. לפני שאנחנו בכלל מדברים על החלוקה בתוך התקציב, יותר לבריאות, יותר לחינוך, יותר לתחבורה, תחבורה ציבורית. יפה שלא הזכרת את הביטחון, כאילו זה דבר כזה. אז לכן אני דווקא, אני חושב שאנחנו מדברים מספיק על הביטחון, ואנחנו צריכים לדבר על החיים שלנו, שמורכבים מתור במיון, ועומסים בפנימיות, ופקקים, ודברים מהסוג הזה. ובשביל זה באמת צריך להחליט על סדרי עדיפויות, ולפני הסדרי עדיפויות על מעטפת המקרו, וזה באמת נראה מסובך. אתגר, כן, קשה מאוד. אייל, אתה היית מנכ"ל משרד ראש הממשלה, חלק מהתפקיד של מנכ"ל משרד ראש הממשלה זה לפתור את הבעיה המסובכת הזאת. להעביר את התקציב. בדיוק. נניח שאתה עכשיו בתפקיד הזה, זה אפשרי לכנס את כל הגורמים האלה? השאלה מה רוצים לעשות? תראה, זאת ממשלה שהיא ממשלת אחדות, אבל לא במובן שהיא מחזיקה המון אצבעות בכנסת. צריך להבין שבסוף, אחרי תחנת הממשלה, אתה צריך להגיע לכנסת, וזה לגמרי לא פשוט במאזן הכוחות הנוכחי, זה על חודו של כל. לא פשוט, והם גם, תקציב זה קודם כל סדרי עדיפויות. אני לא חושב שיש סדרי עדיפויות מוסכמים. באחדות, בדרך כלל שתי המפלגות הגדולות. כאן זה מנעד מאוד רחב, אתה הזכרת, יהיה להם מאוד קשה להסכים מה סדרי העדיפויות, ואחרי זה להביא אותם לכנסת לאישור, יהיה מורכב. אני חושב שהממשלה הזאת פחות תתעסק עם גובה הגרעון, עם הכינוס של התקציב. הם כן ימשכנו, אתה מכיר את גישתי, את הדורות הבאים. הרבה ממשלות עושות את זה, גם נתניהו עשה, לא בא אליהם בטענות באופן מיוחד. יהיה גרעון גדול בתקציב הנוכחי, יהיה קשה להעלות מיסים, יהיה ויכוח על זה. אתה כבר רואה את מערכת הביטחון מכינה את הדרישה שלה. עכשיו תראה, אנחנו יצאנו ממבצע, נגמרו המיירטים. מלחמה הבאה מדברים על שתי חזיתות, צריך למלא את המחסנים, מה זה? להכפיל אותם, לשלש אותם. ברור. היינו רק שבוע. אז הדרישה פה תהיה מאוד גבוהה, ואחרי זה יבואו הדרישות האזרחיות. אני חושב שזאת תהיה ממשלה עם תקציב מאוד רחב, עם סדרי עדיפויות מאוד במחנה המשותף הנמוך ביותר. משה, מה הסיכוי להגיע לסדר עדיפויות אזרחי, ולנטוש אחת ולתמיד את הקודם כל ביטחון? כנראה אפס, אבל אני אומר משהו אחר. יש, לא, אני כן רוצה להיות אופטימי, אבל לפני זה בסוף, כל ממשלה בישראל יש לה בסוף, בטח בפן הכלכלי, איזשהו סטרס טסט, איזשהו מבחן לחץ. אוקיי. עכשיו השאלה היא מתי המבחן הזה יגיע. אנחנו תמיד היינו אומרים באגף תקציבים שממשלות לא נופלות על תקציב. אני חושב שאולי גם אייל יסכים איתי, אולי הן בוחרות ליפול על תקציב. אוקיי. אבל בסוף ממשלה יכולה להעביר תקציב. כי מעשית לפעמים הן נופלות. כי זה דברים, נכון, אבל זה כי באמת משהו שם כבר הגיע לאיזשהו כוחות צנטריפוגליים מאוד מאוד גבוהים, שיאללה, בוא כבר נתפרק על הדבר הזה. אבל פה אני חושב שזה באמת אתגר מסוג אחר, ואנחנו א' צריכים לקוות שכל המעטפת המקרו-כלכלית בישראל ובעולם תמשיך להיות טובה. כרגע האינדיקטורים טובים מדי, נקווה שזה ימשיך להיות ככה, אבל אם באמת יהיה איזשהו מבחן של באמת יהיה צריך לקבל, לעשות איזה שהם צעדים, לגעת בצד ההוצאה, לגעת בצד ההכנסות, פתאום המתחים הפנימיים באים לידי ביטוי הרבה יותר גבוה. אבל השאלה שלך, מה צריך לעשות כדי לייצר סדר יום אזרחי, זה לדבר על הדברים האלה. זה לדבר על הדברים האלה ולהבין שבסוף האיכות חיים שלנו באמת מורכבת מהשירות שאנחנו מקבלים במערכת הבריאות, מהפקקים שאנחנו עומדים בהם, ממערכת החינוך, מהרבה מאוד דברים כאלה. אנחנו, הביטחון חשוב, בסוף הביטחון הוא איזשהו מעטפת שמאפשרת לנו לקיים את החיים האלה כאן, אבל גם מה שיש בתוך המעטפת הזאת חשוב מאוד, וראינו את זה בקורונה. אייל, אתה היית מנכ"ל משרד ראש הממשלה, כשב-2011, זה כבר שלהי הכהונה שלך, כשהייתה את מחאת הדיור, אחרי זה היית חבר ועדת טרכטנברג, אנחנו רואים את משבר הדיור מתהווה מחדש, הוא מעולם לא עזב אותנו, אבל עכשיו המחירים עולים ממש ממש מהר. עד כמה הדבר הזה עלול להפוך מבחינת הממשלה לאיזשהו סיר לחץ מבעבע? הממשלה הזאת
לפי דעתי, העניינים הכלכליים לא יטרידו אותה. וואלה. והיא לא תהיה מוטרדת. עד שהם יטרידו אותה. והיא לא תהיה מוטרדת מזה. לא אלו יהיו, הנושאים האידיאולוגיים הם אלה שימשכו את הקצוות ויגרמו לאיזשהו קרע, שאולי אז תקציב לא יעבור. לא הנושא הכספי יהיה פה האירוע, יהיו הרבה תשלומי העברה, קצבאות, דברים כאלה שהממשלה הקודמת הייתה יותר. הם לא האידיאולוגיה הכלכלית מניעה את הסיפור פה. יש פה שני אנשים שאוחזים בשתי קצוות, שאני מאוד מעריך את היכולת הפרלמנטרית שלהם, זה גדעון סער ואביגדור ליברמן. אני ב-2005 הייתי מנהל רשות החברות הממשלתיות, הגעתי לוועדת כספים מאוד בעייתית לאשר את הפרטת אל על, השניים האלה, עם נתניהו מאחור, אישרו באופן לא יאומן, דבר שבלתי אפשרי לעשות, הם אנשים שיודעים לעשות דברים. בסוף הם יספקו את איכות החיים לקואליציה הזאת, שנועדה לעשות דברים אחרים, וזה לגיטימי, לא תמיד, ומקבלים כלכלה במצב, זה בסוף אתה בורח מהתנין, מי שרץ מבין המדינות הכי מהר, מצבו מצוין. אנחנו במצב טוב. כן. תגיד, בניתוח שלך, מי הבן אדם החזק בממשלה הזו? אין ספק שיאיר לפיד. בסופו של דבר, יאיר לפיד יושב עם לא מעט שרים בתוך הממשלה, והכי חשוב, עם הרבה אצבעות בכנסת, הקואליציה בנויה עליו. ואצלו גם, זה לא כמו במפלגות אחרות. יש סדר. הוא ואביגדור ליברמן, המפלגה מתייצבת, זה מאוד חשוב, זה כוח, זה כוח שהוא מעודק, הוא טוב לכולם, הוא תורם לכל מה שכל אחד מנסה לקדם, אבל הם ביחד. זה נכון שבשורה התחתונה, החבר כנסת השולי, כמו שאנחנו רואים בימים האחרונים, הוא זה שקובע. אבל ביום יום, בהצבעות וכולי, 17 חברי כנסת של יש עתיד הם כוח מאוד משמעותי. משה, אתה היית, לפני שהיית מנכ"ל משרד הבריאות, היית גם סגן הממונה לתקציבים. מה זה יעשה ששר האוצר ויושב ראש ועדת הכספים הם מאותה מפלגה, וכמו שיאל אמר, במקרה הזה, במפלגה הזאת, ישראל ביתנו עושים מה שהיושב ראש אומר. מה זה יעשה לדינמיקה של העבודה? תראה, לכאורה זה אמור לעשות טוב. כלומר, הציר הזה של, בסוף, אנחנו יודעים גם, החיים היומיומיים של ניהול התקציב, אחרי שהממשלה מאשרת אותו, הם בוועדת הכספים. גם בתהליך האישור וגם בתחזוקה היומיומית של התקציב, כי כל הזמן קורים דברים שצריך לתת להם מענה. ואם הציר הזה עובר חלק, הרבה יותר קל באמת לשמור על הדברים בצורה מסודרת. אבל אני חושב ששוב, יש לנו פה, אני חושב, אני לא יודע אם זה חסר תקדים, אבל יש לנו פה 8 מפלגות שמרכיבות את הקואליציה, מעבר לטווח המאוד מאוד רחב של התפיסות עולם, זה 8 מפלגות, בכל אחד יש בין אדם לשניים מאוד מאוד דומיננטיים, אג'נדה שהוא רוצה לקיים. לא יודע איך הדבר הזה באמת בסוף יצליח להניע כל כך הרבה גלגלים שבסוף צריך להניע פה, ואנחנו רואים שבסוף הבעיות כן צצות. כלומר, גם אם מנסים מאוד מאוד להתעלם בהם, ואולי באמת יהיה פה צמיחה כלכלית מדהימה, וכל השאלות של גירעון ומיסים לא יעלו על הפרק, אבל אולי גם לא. בניתוח שלי, אפרופו משהו שאמרת קודם, הממשלה הזאת תחזיק מעמד כאורך התקציב שהיא תעביר. אם היא תעביר ל-21-22, אז באוגוסט הבא תתחיל הבעיה, ואם איכשהו יש שם איזשהו טריק ל-23, אז זה ייתן להם עוד אורך נשימה. אתה אמרת קודם שממשלות לא נופלות בתקציב, אתה רואה את זה אחרת? תראה, אני חושב שהמקרה הזה הוא מקרה ייחודי. יש פה כמה, לא יודע אולי לנתח מאוד טוב את הפוליטיקה, אבל יש פה א', באמת את הרצון של כולם, את מה שייחד אותם כדי להקים את הממשלה, ואת הרצון באמת להגיע לאירוע הרוטציה. אז במצד שני יש פה באמת, אייל דיבר על חברי כנסת השוליים, אז אין פה 61 חברי כנסת שוליים, אבל יש פה 30 חברי כנסת שוליים לפחות, שכל אחד מהם יכול לקום בבוקר ולהחליט שלא בא לו, והאירועים האלה בהתחלה מתחזקים אותם, מתחזקים אותם, מתחזקים אותם, ואז נוצרת איזושהי התרופפות כללית, וזה כבר מגיע לאיזשהו מצב של אי אפשר יותר. וייתכן שזה יקרה לפני שיאיר לפיד צריך, או יגיע התור שלו. אתה נראה סקפטי לגבי. תראה, זה לא ממשלה שיש בה גורמים שהנושא הכלכלי בוער בדמם. וגם הלחץ כרגע הוא לא על הנושא הכלכלי. בסופו של דבר, מי שיצא עם תוכנית כלכלית מאוד מאוד מרשימה, זה היה בנט, ולא יש עניין לפחות בלהגיע עד לסוף הפרק שלו. ולכן אני לא רואה את הכלכלה כנושא שיפרק אותם. אלא הם כן יקרה אירוע כלכלי. הוויכוח האידיאולוגי על עלייה על הר הבית, זה אירוע שהקואליציה הזאת יכולה עליו להתפרק. על האם הגירעון יהיה 3.5, 4.5 או 5, הקואליציה הזאת מתכתבת הרבה עם ביידן בארצות הברית. הוא הודיע שעד 2030 לא יהיה ירידה ביחס חוב תוצר בארצות הברית. אנחנו נכנסנו למשבר עם 60%, שזה היה מצוין, היינו 74%. יש מרחב גמישות, גם אם לא ירדו מ-74%, הם לא ירגישו את הבעיה. מי שירגיש,
זה סגני ראש אגב תקציבים הבאים, שתשלומי הריבית יאכלו להם את התקציב, ולא ישאיר להם הרבה לפעילות אזרחית. אבל הממשלה תסתדר. אני חושב שזה בעיקר יהיה שיקוף של המצב הכלכלי בעולם ובארץ. אם המצב הכלכלי יהיה טוב, אז באמת, כמו שאייל אומר, יהיה אפשר לברוח מהבעיות הכלכליות. אם יהיה איזשהו אירוע כלכלי, מדברים על משבר בשוק הנדלן בעולם, מדברים על הרי אינסוף תרחישים שיכולים לקרות, אם משהו מזה בסוף ייצר לחץ כלכלי על ישראל, אירוע של פגיעה באשראי, אני לא יודע מה. אגב, וגם מלחמה מייצרת לחץ כלכלי. ברור. אז בדיוק דיברנו על זה. כן. אז אני לא בטוח כמה זמן יהיה להם את האפשרות להחזיק, לשים את הכלכלה באיזושהי קופסה, אוקיי, נגדל מ-74, יש לנו עד 80. כן. נעזוב את זה. משה בר סימן טוב, אייל גבאי, תודה רבה שהייתם איתנו היום.